חברים וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים של טיסן הקריות. אני בני, והפעם אני הולך לדבר איתכם על מכוניות של טרקסס. היום אני הולך לדבר איתכם על מכונית מונסטר למתחילים 2x4, דגם סאן אוף דיגר, או בעברית הבן של הכוון. וכפי שאתם כבר יודעים, טיסן הקריות הוא הבית של טרקסס בישראל. כל הדגמים, כל החלקים, הכל במקום אחד. בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו כאן בפנים. טוב, אז הסדרה הזאת של הסאן אוף דיגר זה אחד מהסדרות של המונסטר ג'ם. זאת מונסטר ג'ם זאת תחרות בארצות הברית של מכוניות ענקיות, ג'יפים ענקים שפשוט רומסים ודורסים כל דבר שיש. אז טרקסס הוציאו גרסה של רפליקה של העתק של המכוניות האלה. הן מבוססות על הגרסה של הסטמפיד 2x4, שזה מכונית שהוכיחה את עצמה כבר המון המון שנים בשוק, מכונית מאוד אמינה. בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו כאן בפנים. טוב, אז יש לנו כאן בתוך הקופסה, יש לנו שקית אביזרים עם המתן של המכונית, עם כל הפלסטיקים, עם כל ההסברים. יש פה כלי עבודה, הכל מעל לפתף, כל מה שאתם צריכים. הערכה הזאת מגיעה קומפלט, מוכנה עם הכל, עם סוללה, עם מתן, עם כלי עבודה, עם השלט, עם הסוללות, הכל מעל לפתף. אתם רק צריכים לקחת, לחבר את המתן לחשמל, להתאים את הסוללה, ואתם מוכנים, להסיע את המכונית. חבר'ה, תראו איזה יופי של מכונית. אני תכף אוריד את הקופסה, לא לפני שאני אראה לכם את השלט, אבל עוד רגע אחד. חבר'ה, שימו לב, המכונית הזאת מגיעה עם שלט 2-4 של טרקסס דגם TQ. שלט מאוד בסיסי, מאוד פשוט, אין צורך יותר מדי כיוונים. יש לנו כאן את ההדק של הגז והברקס, יש לנו פה את ההגה של ההיגוי, יש לנו פה כפתור של הכיזוז של ההגאים שהמכונית תיסע ישר. היא מופעלת בעזרת 4 סוללות, אני אפתח את זה פה ואני אראה לכם, בעזרת 4 סוללות של אצבע, נכנסות כאן בפנים, ומספיק לכם לנסיעה של, השלט הזה יכול לעבוד ל-12 שעות לפחות. אבל חבר'ה, שימו לב, תסתכלו איזה חופה מאוד מאוד יפה, צבועה, מושקעת. חבר'ה, תראו איזה יופי של עיצוב של המכונית. חבר'ה, שימו לב לגלגלי בלון הענקיים האלה, גם לכל הפריטים שהם שמו כאן. חבר'ה, מכונית מאוד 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 יפה, העתק מאוד מאוד יפה, מבוסס כמו שאמרתי לכם על הסטמפית 2x4, רוב החלקים פה הם אותו דבר, הם רק צבעו את זה בצבעים אחרים, שזה באמת כמו אוטו אמיתי. יש לנו כאן מגן אחורי בתור ווילי בר, כי יש לה המון כוח, כשמותנים גז פשוט האוטו עולה למעלה, אז זה נועד בשביל להגן עליו. חבר'ה, מכונית ממש מרשימה, המון ענה, המון כיף, בלי יותר מדי דברים מסובכים שיהיה לכם בעיה להתעסק איתם. פשוט מטילים את הסוללה, מחברים וזה עובד. חבר'ה, סאן אוף דיגר, מכונית מונסטר ג'ם 2x4 של טרקסס, וזה הצליח לי הפעם. אז קדימה, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נקרב את המצלמה, אנחנו נעבור על הרכיבים, אני אראה לכם בדיוק מה יש לנו כאן מתחת לחופה. אז בואו נקרב את המצלמה ונראה מה יש לנו כאן בפנים. יפה מאוד, אז אחרי שפירקנו את החופה, בואו נוריד פה טיפה את כל הדפים האלה שנותנים לנו כאן. יפה מאוד. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו כאן. קודם כל, חבר'ה, שימו לב לגודל של הדבר הזה. הגלגלים פה הם פשוט מפלצתיים. תסתכלו איזה קוטר הם, הגלגלים. הם מאוד מאוד, מאוד מאוד רחבים ואהבים, בשביל שקודם כל שתהיה להם אחיזה, וזה גם מרכך טיפה את המכה. שימו לב פה לפרטים היפים שהם עשו כאן, ממש דאגו פה לכל פרט, וכמובן חבר'ה, איך אפשר בלי הלוגו של טרקסס כאן על הצמיג. יפה, בואו נראה טיפה מקדימה. חבר'ה, יש לנו כאן בולמים, הם עשו פה את החלק הזה בגלל שזה העתק רפליקה של מונסטר ג'ם, הרכבים האמיתיים, אז הם אפילו דאגו לצבוע פה את זה בכחול, שזה יתאים בדיוק לאוטו המקורי. הבולמים פה מקדימה עשויים עם שמן, ואפשר פה על ידי תוספת של ספייסרים, זה פלסטיקים כאלה שמגיעים בערכה, אתם יכולים לשים כאן ולהקשות או לעשות את הבולם יותר רך. יושב פה מקדימה בחלק הקדמי, אני אהפוך טיפה את המכונית, יושב פה סרוו 1256 של טרקסס, סרוו ווטרפרוף, ומה שחשוב שיש לנו כאן סרוו סייבר ששומר עליו, מרכך את כל הזעזועים שבאים מכות מהגלגל. חבר'ה, שימו לב פה מלמטה, אני אראה לכם את זה מהצד, שימו לב פה איזה מרווח יש לנו בין השלדה לבין הגלגלים, האוטו מאוד מאוד גבוה,
בשביל שהוא יוכל קודם כל גם לעבור כל מיני מכשולים, וגם בקפיצות כשאתם משתוללים במכונית, אז אין עם זה שום בעיה, זה נשאר שמור ומוגן. לוגו של טרקסס, כמובן. מה עוד יש פה? בואו נסתכל כאן, מכונית שהיא 2x4, הגלגלים הקדמים חופשיים, חופשיים לחלוטין. פלסטיק קשיח, מאוד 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 קשיח, ויש לנו פה אפילו מין רכיב כאן שפשוט מרכך את המכה שלה, את המכה שאם המכונית מקבלת מקדימה. גם מאוד מאוד חלק מאחורה. בואו נסתכל פה, אתם תראו פה את הציריות, הכל עם כדורים ממתכת, הכל ממוסף ומסבים כדוריים. פה בפנים הכל ממוסף ומסבים כדוריים, אין פה צור בכיוונים, הכל מגיע כבר מכוון מהחברה. יש לנו פה את המכסה של הגיר, שתי ברגים כאן פותחים ואתם רואים כאן את כל הגיר, בשביל שאתם תוכלו לטפל ולחזק או אפילו לנקות את כל הגיר. חבר'ה, המכונית הזאת מגיעה עם מנוע טיטן 12T של טרקסס, מנוע בראשט. זה מנוע שהוא מאוד מאוד אמין, מגיע ברוב הדגמים של המתחילים של ה-2x4, גם בדגמים של 4x4 המנוע הזה מגיע. יושב פה מאחורה מוגן, חוטים מאוד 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 עבים בשביל להעביר זרם מאוד מאוד גבוה בשביל להניע את כל המפלצת הזאת. הבקר שמניע שנותן זרם למנוע, זה כמו ברוב הדגמים של טרקסס, זה XL5, וכמו שאני תמיד מסביר בבקר הזה, מה שמייחד אותו שאתם יכולים לתכנת אותו, ואפשר כאילו בעזרתו להגיע לתכנות, במיוחד שאוטו חדש ואתם לומדים לנהוג איתו, אפשר לתכנת אותו ממש בקלות, ואז הוא ייתן לכם חצי כוח, המנוע יעבוד חצי מהכוח שהוא נותן, אבל זה יאריך לנו את הזמן של הנסיעה, ואתם תוכלו פשוט להגדיל את המשך הזמן שאתם מסיעים את האוטו, עד שטיפה תשתלטו על המכונית ותלמדו לנהוג יותר טוב. אחר כך אתם תוכלו פשוט להחזיר את זה חזרה למצב של 100% כוח, ואז אתם תרגישו באמת כמה עוצמה יש למכונית הזאת. המכונית מגיעה פה עם סוללת, מגיע מקורי עם סוללת ניקל מטל 3000 מיליאמפר, שהיא תספיק לכם בערך בפול גז, בפול כוח, במצב רגיל, לבין 10 דקות לרבע שעה נסיעה. הערכה גם כוללת מתן קיר שמתאים את הסוללת ב-8 שעות, ואתם יכולים גם לשדרג אותה, אפשר לשים פה סוללות של עד 4500 מיליאמפר שעה, בשביל שהאוטו ייסע יותר זמן. פה יש לנו כאן את הקשית הזאת שהאנטנה יושבת בפנים, המכונית הזאת מגיעה עם שלט 2-4, TQ. זהו, כרגיל, כמו בכל המכונות של טרקסס, כל המקלט, הכל יושב מוגן בתוך קופסה בשביל שאתם תוכלו, בשביל שהמקלט יהיה מוגן וישמר ממים, ממכות, חבלות. חבר'ה, מכונית שהיא בנויה, כמו שאמרתי קודם, היא מבוססת על השלדה של הסטמפיד, שזו מכונית שהוכיחה את עצמה כבר המון המון שנים, מכונית מאוד מאוד איכותית. השקיעו פה, חבר'ה, במכוניות האלה אין צורך לשפר כלום. מחברים את הבקר לסוללה, וזה נוסע. לא צריך לשפר, לא צריך כלום. אחלה של מכונית. המון המון כוח, המון מהירות. יש לו פה גם מגן מאחורה, לא סתם, כי פשוט בגלל שיש לה המון המון מומנט, כל פעם כשאתם תיתנו גז, האוטו פשוט ירים את הגלגלים הקדמיים באוויר, וייסע פשוט בווילי. זהו, המחברים של טרקסס למתחילים, מאוד מאוד נוח לעבוד איתם, כי אי אפשר להתבלבל פשוט, אי אפשר להכניס את זה הפוך. אתם רואים, ניסיתי להכניס את זה הפוך שהאדום, סליחה, אני אראה את זה למצלמה, ניסיתי להכניס את זה הפוך שהשחור מול האדום והאדום מול השחור, זה פשוט לא נכנס, אי אפשר בכוח אפילו, רק כשאתם מכניסים את זה לכיוון הנכון, רק אז זה נכנס. לחיצה קצרה כאן על הכפתור של הבקר, המנוע תדלק ואנחנו מוכנים לנסוע. חבר'ה, מכונית מאוד מאוד מרשימה, חופה מאוד מאוד מגניבה, בואו נסגור את הכל ונסכם את מה שדיברנו עכשיו. טוב, אז זאת הייתה סקירה על המכונית Son of a Digger, מכונית מונסטר 2x4 של טרקסס. חבר'ה, לפני שאני אקח ואני אסיים את הסקירה הזאת, אני רוצה לקרב את המכונית למצלמה, שתראו איזה חופה מגניבה יש למכונית המרשימה הזאת. חבר'ה, שימו לב כאן בפנים, כל הצבעים, תראו איזה יופי, רואים את זה? שימו לב מקדימה גם, תראו את כל הפריטים, את כל הפרטים הקטנים שהם השקיעו בהם. חבר'ה, מכונית מונסטר, ענקית פשוט, שימו לב לפנסים. חבר'ה, מכונית מאוד מאוד מושקעת, כמו שאמרתי, מבוססת על הסטמפיד, מכונית שהוכיחה את עצמה המון שנים. חבר'ה, טרקסס, 2x4, מונסטר ג'ם. חבר'ה, אני הייתי בני, שמח מאוד שצפיתם בסקירה הזאת. בכל שאלה שיש לכם, אני ממליץ לכם להרים טלפון לחנות,
תמצאו את הטלפון שלנו באתר. חבר'ה ביוטיוב למעלה, תרשמו, כן פה למעלה, תרשמו טיסן הקריאות, תגיעו לערוץ שלנו, תראו את כל הסקירות, את כל הסרטונים. חבר'ה, אל תשכחו לעשותנו לייק בפייסבוק, תקבלו עדכונים על כל מה שחם בתחום, מוצרים חדשים, מפגשי עשה, אירועים שאנחנו עושים. זהו, טראקסס, טיסן הקריות. חבר'ה, תודה רבה, מקווה שנהנתם. יום טוב.